בתוך המפלגה, אבל תומכת כבר הרבה שנים. רציתי רק לומר שאחד הדברים שעלו שוב ושוב בזמן העבודה שלי עם חנין, זה לא שהייתה לנו בעיה להוציא הודעות לעיתונות, או לפנות לעיתונות, או להתקשר לעיתונות. זה כשהם היו פונים אלינו, אנחנו היינו פונים אליהם בעניין הזה, והיו אומרים, אנחנו לא רוצים לשמוע על שום דבר מלבד המאמרה. ישבו אצלנו במשרד, אני חושבת, 6-7 כתבים פרלמנטריים, כולם אמרו את אותו הדבר. לא מעניין אותנו איזה הצעות חוק יש לכם לקדם, לא מעניין אותנו איזה נושאים חברתיים יש לכם לקדם, לא מעניין אותנו הפעילות הקהילתית שלכם, הפעילות בוועדות שלכם, דברו איתנו מה אמרה. ובזה אני מצאת את העניין.